שבבים מושתלים שמתקשרים עם המוח, השתלת עין ביונית הם רעיונות שמתורגמים לסרטי מדע בדיוני כבר עשרות שנים. אבל גם היום הם עדיין נשמעים לנו עתידניים, שלא לומר הזויים. שבבים שמושתלים מתחת לאור הם כבר מזמן לא מדע בדיוני. זה שחרבים, כל הכבוד, כל הכבוד. איך אתה מרגיש? כואב. עומר בן 29 הוא הישראלי הראשון שהשתיל לעצמו שבבים אלקטרונים. אז אצלי השבבים מושתלים ממש כאן בין האצבע לאגודל ביד. ו... זה השבב הראשון שהוא? זה השבב הראשון, הגדול יותר, הוא ממש בולט, אפשר לראות אותו. ממש מרגישים אותו כן. על האור. לעומת זאת, השבב שפה הוא כבר שבב קטן יותר, ובאופן מפתיע הוא... אני אפילו לא מצליח להרגיש אותו. רק עם מגנט, אני יכול למצוא איפה הוא נמצא. אפשר פשוט לתכנת אותו עם הטלפון. אז למשל, כרגע הוא מתוכנת להיות איזשהו כרטיס ביקור. אז אפשר ממש לקחת את הטלפון ולסרוק את היד. הוא מצא את הטאג. אבל זה שלך, ואם אני לוקחת את הטלפון שלי... כן, אבל את יכולה לסרוק לי את היד, בואו נדגים את זה. כל המידע שיש מופיע פה. ככה לא צריך להחליף טלפונים או להתחיל לשלוח בוואטסאפ את הכרטיס ביקור וכו'. הוא לא צריך את צרור המפתחות כדי להיכנס לבית או למכונית, הוא פשוט מצמיד את היד לחיישן. באמת תחליף טוב למפתחות, כי אפשר לראות איזה צרור מפתחות הייתי צריך לסחוב אם לא היה לי את השבב. זה נכון שזה לא מחליף את זה לגמרי, לפחות ביום-יום, אני לא צריך לסחוב את זה איתי כל הזמן. והכי חשוב, אם אני באמת רוצה לצאת מהבית, למשל כדי לרוץ, אני לא צריך לחשוב איפה אני עכשיו דוחף את המפתח כדי שלא ייפול לי. אם אני הולך לים עם האוטו ואני רוצה לנעול את האוטו וללכת לים, אני לא צריך לחשוב איפה אני עכשיו מחביא את המפתח, אני פשוט מעביר את היד ליד החלון, אני יכול להיכנס למים, לקחת איתי רק מגבת, מאוד שיפר את איכות החיים, נגיד זה ככה. אבל בשביל לפתוח את האוטו ובשביל לפתוח את הדלת של הבית או הדלת של המעבדה, להשתיל לתוך הגוף שבב אלקטרוני, זה נשמע לך סביר? לא, כשאומרים את זה ככה, זה באמת נשמע צעד מאוד מרחיק לכת, אבל כשחושבים על זה שמדובר על זריקה, שהיא איפשהו בין, לא יודע, חיסון לתרומת דם, זה לא צעד יותר מדי פולשני או מפריע, ולמעשה מאותו יום שוכחים שהשבב שם. מה מגניב בזה? זה מגניב! זה מגניב, זה מדע בדיוני. אנחנו חיים בעתיד. אנחנו בתוך האור? אני מתה על זה. אני מתה על מדע בדיוני. אני קוראת ספרי מדע בדיוני. אני רואה טלוויזיית מדע בדיוני מאז שאני קטנה. האהבה למדע בדיוני וגאדג'טים הביאו את נעמי להחדיר שבב לתוך היד לפני 4 שנים. לכל הכלבים שהיא מגדלת בפנסיון שלה יש שבב זיהוי דומה, והיא לא מבינה על מה כל המאומה. תראי משהו מגניב. תני לי את הטלפון. אם אני מעבירה את הטלפון שלך מעל היד שלי, הנה, הכנתי את זה מקודם. מקודם, תכנתתי את השבב הזה, שיהיה בתוכו לינק לערוץ היוטיוב שלכם. זה... אפשר להסתכל על זה כמשחק. בסדר גמור. אני מודה, זה לא מאוד שימושי. אבל זה הדור הראשון. הפלאפונים הראשונים, לאבא שלי היה פלאפון בשנות ה-80, ששקל 30 קילו. זה המזוודה על גלגלים, והיה לזה שפופרת שהוא אמרים, הלו? וזה עלה, אני חושבת, משהו כמו $15 לדקה. בשלב הזה השבבים פשוטים ומשמשים בעיקר לזיהוי עצמי בדיוק כמו תג עובד בטכנולוגיית RFID. אבל השבבים החדשים מסוג NFC כבר מכילים הרבה יותר מידע ויוכלו בקרוב להחליף את הארנק. בדומה לצ'יפ שקיים בכרטיס האשראי, יהיה אפשר לשלם בחנויות רק עם העברת כף היד ליד הסורק. אני הייתי רוצה לקחת את המפתחות ואת הארנק ולשים את המפח. אבל אני רוצה נוחות, פשוט נוחות. אני גם חושב שכדי לקדם נושא שאתה רוצה לקדם אותו, אתה חייב לעשות צעד בכיוון הזה. תשלומים זה חלק שאני מאוד מאוד בונה עליו בהמשך. לא הדגם הזה, אבל כנראה גמים הבאים. ויש מקומות בעולם שזה כבר עובד. שוודיה היא חלוצה בתחום. אלפי אזרחים כבר השתילו צ'יפ, ומקומות עבודה מקדמים את הרעיון ומסבירים כמה נוח יהיה לעובד רק להניף את היד ולהיכנס למשרד, או להפעיל את מכונת הצילום. לפני כשבוע הצטופפו כמה אלפי שוודים למסיבת השתלה של שבב שמכיל את תעודת הזהות החכמה שלהם.
So I have one right here. This is an old legacy one, 125 kilohertz. Goes to like garages and doors and old, really old alarms. The other one is right here. And this one, that's the everyday use. That's the only one I use for everything, basically. So payment, transit, ID. So having my credit card or my driver's license and my passport embedded in me, safeguarded by me at all times, it's unparalleled in both security and convenience. הפחד שלי זה מעולם שבו אין לי ברירה אלא לשנות את הגוף שלי. ולשם אני לא רוצה ללכת. תבוא ממשלה או משרד תחבורה ויגיד, חבר'ה, אין יותר כרטיסי פלסטיק של רב-קו, אתם רוצים לנסוע ברב-קו, קחו מזרק, תשימו צ'יפ מתחת ליד, ומעכשיו הילדים שלכם צריכים לעשות את זה. השאלה היא, האם החוסר ברירה הזה, כי מדינת ישראל אומרת, אוקיי, אני שם אותך בכלא אם אתה לא שם את השבב הזה כרגע, או לחלופין, אם אתה רוצה להשתמש בשירותים האלה, כי כולם משתמשים בזה ככה, האם כדאי לך או מאוד כדאי לך או אין לך ברירה, כמו הביומטרי לצורך העניין. נכון, אז זה מאבק שניהלנו, ואני חושב שלהגיד לבן אדם, אני נותן לך שני מסלולים, אחד מאוד לא נוח ואחד כן נוח, ובשביל הנוח אתה צריך לוותר על משהו, זאת לא באמת בחירה חופשית. ואולי השאלה שמטרידה ביותר היא כמה חשוף המידע, ועד כמה הוא עלול להיות יעד לפריצות של האקרים. השבבים הנוכחיים הם כנראה פחות מטרידים ממה שהולך לקרות בקרוב. השבבים האלה דורשים באמת איזשהו סוג של מגע פיזי, אבל אלה שבקרוב יפעלו, אולי יוכלו כמעט להחליף טלפון. אנחנו שנה, שנתיים, שלוש משבבים מאוד מתוחכמים שיכנסו לתוך הגוף של אנשים, הללו בוודאות יוכלו להיפרץ. השבב הזה כל הזמן אוסף עליך מידע. כשאתה ישן, כשאתה אוכל, כשאתה בשירותים, כשאתה עושה סקס, המון מידע שעד עכשיו לא היה קיים בעולם הדיגיטלי, פשוט שם אותו לאינטרנט, שם אותו בכל מיני חברות שאוספות אותו. המידע הזה יוכל לשמש כנגדך בכל מיני צורות. הדבר הזה, צריך להבין, הוא בעצם דלת הכניסה לחיים הדיגיטליים שלך. If you're in control of your data, and the only way to get to the data is via you and an embedded microchip implant, on a blockchain, next generation blockchain, there's not going to be any data breaches. It's been called the age of wearable technology. Amazing things happen when we merge technology with our body. המוח האנושי חושב כל הזמן איך לשדרג את הגוף, את היכולות הביולוגיות המוגבלות שלו. לשימוש בשבבים האלה קוראים היום ביו-הקינג, היכולת לפרוץ את גבולות הביולוגיה. אז הלכנו לשאול עתידן כמה רחוק זה עוד יכול להגיע. זה יהיה הולוגרמות שצפות לנו, זה יהיה אור שמקבל צבע כתוצאה מהתרגשות, אפילו תרופות מראש שיינתנו לגוף שלנו עוד לפני שמחלות יצופו. טכנולוגיות של BCI, שאתה פשוט מתקשר בעזרת מחשבות, ואתה לא צריך לומר מילים על מנת לומר משהו. אנחנו עוד נגיע לדברים שנראים כרגע מטורפים לחלוטין. כשאני הכנסתי את השבב הראשון שלי לפני כ-10 שנים, בעצם לא היה לקנות חומרה כמו שיש היום, שפשוט קונים קודנית ואפשר להתממשק לשבב. לא היה אימובילייזר שאני יכול להתממשק לרכב, אז הייתי צריך לבנות את המערכות בעצם בעצמי, להתקין אותן ולעבור את כל תהליך הפיתוח בעצם. בזמן שרובנו עוד מתקשים להקל את הטכנולוגיה החדשה, חלוצי המושתלים בארץ כבר חושבים על השבב הבא. אולי ילדים לא יצטרכו ללכת לבית ספר, פשוט יתכנתו איכשהו את המוח עם הטלפון, יעבירו את כל המידע איכשהו יום אחד. אנחנו עוד לא שם, אבל אני חושב שזה הכיוון. הכיוון הוא כמה שיותר אינטגרציה. מה אם העין שלי הייתה מזהה פרצופים בשבילי, כמו שמחשבים יודעים לעשות, ואומר לי מי הבן אדם? זה היה חוסך לי כל כך הרבה מבוכה. ביונים נמצאים על המסך שלנו עוד משנות ה-70. ב-2019 הם כבר מתהלכים בינינו. תמורת 100 דולרים באלי אקספרס כבר אפשר לרכוש היום שבב ולהשתיל אותו בעזרת סרטון עשה זאת בעצמך מיוטיוב, וסביר להניח שבתוך שנים אחדות יאמצו את הטכנולוגיה מיליוני אנשים בעולם. ומי יודע, אולי יום אחד שבבים תת-אוריים יוטבעו עוד בזמן הלידה.